פרק זין. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, ואתה בן אדם, כה אמר אדוני אלוהים לאדמת ישראל, קץ, בא הקץ על ארבע כנפות הארץ, עתה הקץ עלייך, ושילחתי אפי בך, ושפטיך כדרכייך, ונתתי עלייך את כל תועבותייך. ולא תחוס עיני עלייך, ולא אחמול, כי דרכייך עלייך אתן, ותועבותייך בתוכך תהיינה. וידעתם כי אני אדוני. כה אמר אדוני אלוהים, רעה אחת, רעה הנה באה, קץ בא, בא הקץ, הקיץ אלייך, הנה באה. באה הצפירה אליך, יושב הארץ, בא העת, קרוב היום, מהומה ולא הת הרים. עתה מקרוב אשפוך חמתי עלייך, וכילתי אפי בך, ושפטיך כדרכייך, ונתתי עלייך את כל תועבותייך. ולא תחוס עיני ולא אחמול, כי דרכייך עלייך אתן, ותועבותייך בתוכך תהיינה. וידעתם כי אני אדוני מכה. הנה היום, הנה באה, יצאה הצפירה, צץ המטה, פרח הזדון. החמאס קם למטה רשע, לא מהם, ולא מהמונם, ולא מהמהם, ולא נוח בהם. בא העת, הגיע היום, הקונה אל ישמח, והמוכר אל יתאבל, כי חרון אל כל המונה. כי המוכר אל הממכר לא ישוב, ועוד בחיים חייתם, כי חזון אל כל המונה לא ישוב, ואיש בעוונו חייתו לא יתחזקו. תקעו ותקוע והכין הכל, ואין הולך למלחמה, כי חרוני אל כל המונה. החרב בחוץ, והדבר והרעב מבית, אשר בשדה בחרב ימות, ואשר בעיר רעב ודבר יאכלנו. ופלטו פליטיהם, והיו אל ההרים כיוני הגאיות כולם הומות, איש בעוונו. כל הידיים תרפנה, וכל ברכיים תלחנה מים. וחגרו שקים, וכיסתה אותם פלצות, ואל כל פנים בושה, ובכל ראשיהם קורחה. כספם בחוצות ישליכו, וזהבם לנידה יהיה. כספם וזהבם לא יוכל להצילם ביום עברת אדוני. נפשם לא יסבעו, ומעיהם לא ימלאו, כי מכשול עוונם היה. וצבי עדיו לגאון שמהו, וצלמי תועבותם שיקוציהם עשו בו, על כן נתתיו להם לנידה. ונתתיו ביד הזרים לבז, ולרשעי הארץ לשלל וחיללוהו. והסיבותי פני מהם, וחיללו את צפוני, ובאו בה פריצים וחיללוה. עשה הרתוק, כי הארץ מלאה משפט דמים, והעיר מלאה חמס. והבאתי רעי גויים, וירשו את בתיהם, והשבתי גאון עזים, וניחלו מקדשיהם. כפדה בה, וביקשו שלום ואין, הובה על הובה תבוא, ושמועה אל שמועה תהיה, וביקשו חזון מן נביא, ותורה תאבד מכהן, ועצה מזקנים. המלך יתאבל, ונשיא ילבש שממה,
וידי עם הארץ תבהלנה. מדרכם אעשה אותם, ובמשפטיהם אשפטם, וידעו כי אני אדוני.